כן, כי זה 1-3. כן. לא יכולתם להתחיל מהשלישי? רגע. יעדים. אז תעשה את זה מנואלית. לא, הבטחת פעם לשלוש, אתה יודע מה זה אומר? שאתה פסוק. עוד שהוא צריך לעשות פעמיים. רואי, אתה כזה חרה. הרגע שלך. יעבוד עכשיו. תביא אותו. וואי. אני אביא את האויינתי. אבל זה... קיו. ממש חכם. רציתי לעשות את המסלול. חכם, לא עובד. זה עבד מכל. זה עבד, אני ראיתי כל המקום. אני חושב שכשהוא עוצר, לפני שאתה עושה הפוך, חכה 3 דקות. נכון, כי אז יש 3 שנים. למה? אולי עם הלבן. עוד פעם. איפה הלבן? למה? אני לא רוצה כדור אחר. אתה רוצה לעשות עם הלבן? כדאי לך. הופה. אני מוכרח לשאול שנראה כי זה עובד בלי רמאויות. אני גם ראיתי. על זה? כן, ואז אתה מחר בא לשור שנורית תתנסה לבוט ונראה. זה כלוא הומו. נמרוד. עכשיו זה חוק מר. נמרוד. זה מניח לדעת, שם יש לדעת. כדורים האלה.